טוב, ברוכים הבאים לסרט על FortiGate Token. אנחנו נלמד על טוקנים, ובואו נתחיל ממש מזה שנראה דבר הכי חשוב, שזה הלקוח פנה אליי בגלל הבעיה הזאת, שיש לו הכל פנדינג. פנדינג זה אומר שזה לא מאושר עדיין, ואתם רואים, פנדינג צריך לעשות לו provision. Provision זה למעשה לאשר אותו מול אתר של FortiGate. שימו לב, כל טוקן שיש לכם, לפני שהוא צריך לעבור אקטיבציה לפני השימוש, באתר של FortiGate, כדי שלא תגנבו להם טוקנים. אז תראו מה הייתי צריך לעשות. עשיתי לו Create New למעלה, הכנסתי לו את המספר סיריאלי של האקטיבציה שהוא קנה. המספר האקטיבציה הזה הביא לו 5 טוקנים חדשים שהוא קנה, ו2 שהיו לו עם המכשיר חינם. ואחרי שיש לו 7 טוקנים זה לא מספיק, צריך לעשות Provision. כי provision זה אומר לאשר את הקנייה מול השרת המרכזי שלהם, ואחרי שאתם מאשרים את זה, רק אז אפשר באמת להשתמש בזה. אז בואו תראו, אנחנו תכף נעשה את הכל. אז תראו עוד פעם, באתר כל טוקן אנחנו משייכים אותו ליוזר, עוד דקה נראה איך זה, אבל לפני כן צריך לעשות לו provision ולאשר אותו מול השרת שלהם, כדי שלא תגנבו להם את הטוקנים. טוב חברים, בואו נראה איך אנחנו משייכים טוקן. אז אנחנו עושים דבר כזה, אנחנו בוחרים לדוגמה את שוקי, עושים right click, edit, ובאדיט מכניסים פה נניח את ה-SMS. אחרי שהכנסנו SMS משייכים טוקן, ואחרי שיש לנו SMS וטוקן, אחרי שיש לנו SMS וטוקן משויכים, אנחנו יכולים לעשות right click, send.